ולוגמס יום 24. יום שישי שמח לכולם. המשפט הזה ממש מזכיר לי את הסרטונים הישנים שלירונים הייתה תמיד פותחת, יום שישי שמח. עכשיו אנחנו הולכים לעשות שופינג של קצת פוד. תמיד שניקיטה עם הכובע ועם הג'קט הזה, זה מזכיר לי את ג'ו מהסדרה יו, שבעברית זה את. מי שראה את הסדרה הזאת בנטפליקס, מן הסתם הם נראים שונה, אבל נכון שזה ממש מזכיר? כאילו אני תמיד אומרת לו, אומי גאד, ג'ו, אתה עוקב אחריי? זה הלוק שלי להיום לבית, אם שמתם לב, אני לובשת את המרד שלי. זה הקפוצ'ון של אל תשכחו לחייך, ויש לנו כאן את בני כפרה עליו. סופר מחמם, באמת, לא רק בגלל שזה המרד שלי, ויש לו גם כיסים. אם אתם רוצים לרכוש אותו, קישור בתיבת מידע למטה. פינת הוולוגמס. אז הסרטון שהופיע בפתיח הקודם של וולוגמס, נקרא למחוק את המילים, סרט קצר עם מסר גדול. המשחק שלי שם מזעזע ברמות. נראה סרט מאוד קצר. קרינג'י, כאילו, בדיעבד אני מסתכלת על זה ואני אומרת, זה עשוי מאוד גרוע, מיכל. כמו שאתם יודעים, הייתי במגמת קולנוע וטלוויזיה בתיכון, בגלל שסיימתי את התיכון וכבר התגייסתי לצבא, אז זה מאוד היה חסר לי לצלם, לערוך, לביים, לכתוב תסריטים. חשבתי, למה לא שאני אעשה את זה? אני אכתוב איזה תסריט לסרטון קצר ואני פשוט אצלם את זה ואביים את זה. ופשוט הזמנתי את חברה שלי שמאוד אוהבת לשחק. ממש מאפס עשיתי את כל הסרטון הזה ביחד איתה. מצד אחד אני גאה בעצמי, כאילו כל הכבוד שהצלחת להרים הפקה כזאת, למרות שזה לא כזה הפקה, אבל הבנתם, זה ליטרלי לעשות הכל, כולל לשחק, אבל זה גם לא יצא כזה טוב. אני זוכרת אז שאני מה זה אהבתי על זה. אמרתי, וואו, איזה יפה. לא הייתה לי מודעות עצמית כל כך, אבל תכלס, מה שחשוב זה באמת המסר. שמעתי ממלא ילדים שהוא קרן בבתי ספר, בשיעור חינוך, כאילו... אוקיי, אשכרה זה חינוכי, כאילו כן, זה חינוכי. אני הייתי בהלם, כי אף אחד לא אמר לי על זה. מלא שולחים מצילומי מסך, הסרט שלי על המקרן בכיתה. הנושא שלו זה נושא סופר חשוב, שזה על בריונות ברשת, וגם זה על בריונות במציאות, כאילו יודעים, עם חברים. כמובן זה לא אמיתי, כאילו זה הכל משחק שם, אבל זה באמת נושאים ש... הם קוראים ביום יום העניין של הבריונות. אני כן אמליץ לכם לראות את זה רק בגלל המסר. בבקשה תתעלמו מהמשחק שלי. ובדיוק עכשיו הסתכלתי ויש לזה מלא צפיות ואני לא זוכרת שזה היה ככה. אז מעניין אותי לשמוע, יצא לכם לראות את הסרט הזה פעם? אז בנימה אופטימית זאת, אל תהיו בריונים ברשת. אין שום דבר מועיל בלכתוב דברים רעים לאנשים. גם אל תהיו במציאות. כאילו, למה להוריד לבן אדם את המצב רוח? להפך, תעשו למישהו את היום. עכשיו, לכו בתגובות, תחפשו איזה מישהו. תכתבו לאיזה תגובה טובה, תגידו בוקר טוב לשרת של הבית ספר, תגידו תודה רבה למלצרית שהגישה לכם את האוכל. זה המסר שלי להיום, מה המסר? להיות עשר, סתם. ומי שצדקה קוראים לה טל זיאן. אז אנחנו עכשיו... מה עושים? קסמים! סתם לא, מה עושים? נחים? לא. את התחת מכסים? לא, נו מה שרצית לעשות מלא זמן והתעכבנו. היו, נכון. כן, תראה כבר מה השעה. 4:51. This dog is cutie. This cat is cutie. קודם, תן לנו רקע. ניקיטה הוא המורה להיסטוריה שלנו. היי. שלום כיתה. היום אנחנו לומדים על חג, לא על היסטוריה דווקא. למרות שאני מורה להיסטוריה, מסתבר. חג שהוא לא דתי. חג שהוא... חג שרוסים חוגגים. בינלאומי. בגדול כן, גם בארצות הברית חוגגים. אני גיליתי לאחרונה שנובי זה חדש וגוד זה שנה. נכון. בברית המועצות לא רצו לחגוג חגים דתיים, כי לא הייתה דת כביכול בברית המועצות, אז המציאו חג אחר, חג חדש, נובי גוד, לציין שנה אזרחית, משהו שהוא לא דתי. זה לא סילבסטר וזה לא קריסמס, אנחנו יהודים, אנחנו חוגגים חנוכה ונובי גוד. האמת שאני לא ידעתי מה זה נובי גוד עד שהכרתי את ניקיטה, גם לא חגגתי נובי גוד לפני.
לפני כן, ואז כשראיתי מה זה אמרתי, וואי, איזה כיף, גם מתנות, גם כאילו מסיבה, גם אוכל טוב. יש גם עץ השוח שהוא יפה. נכון, שעץ השוח דרך אגב הוא לא רק לקריסמס, הוא גם לנוביגוד. איזה עץ יש לנו בחורף היחיד שלא נופלים ממנו כל העלים? עץ השוח. עץ השוח הוא היחיד בדיוק, אז בגלל זה משתמשים בעץ הזה. בוולוגמס הקודם, קיבלתי מלא תגובות של אנשים שתקפו אותי, אותנו יותר נכון, על זה שאנחנו חוגגים נוביגוד, וכאילו, הם לא הבינו מה עומד מאחורי זה. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, תחגגו מה שאתם רוצים, זה לא פוגע בי, זה לא ענייני מה אתם עושים בבית שלכם, פשוט אל תשפטו אנשים שכל אחד יעשה מה שטוב לו, בקיצור, נכון? נכון. תודה רבה. זה היום קריסמס. באמת? ב-24, כן. וואלה, אז למי שחוגג קריסמס, חג קריסמס שמח. בואי נתחיל. יאללה, תראה לנו את ההול קניות שלך. זה העץ משנה שעברה. נכון, זה בדיוק אותו עץ כמובן, כי אנחנו... ממחזרים. זה לקשט את ה... באתי לומר לקשט את הסוכה. לא. זה לקשט את העץ. זה עושה אור? זה עושה אור, כן. קנית גם לדים. מגניב. זה מזויף, זה לא אמיתי. דשא סינתטי כזה. ככה זה נראה. זה בא ביחידים, פשוט צריך להרכיב את זה. זה כאילו מתחיל מהכי גדול לאמצע ואז בסוף הכי קטן, כמו בבושקה. וזה בעצם המעמד של כל העץ. ויש לזה גם את המוטות האלה. אז כן, ניקיטה מושיב את זה במקום. אז פותחים אותם פשוט ככה. כן, זה סגור כדי שיהיה יותר נוח לארוז את זה. אז אני לוקחת יען וענף, ויש כאן סוג של מקום כזה שאני יכולה פשוט לאח ניס, אופה. אוקיי, העץ מוכן, ועכשיו אנחנו נעיף את גילברט. גילברט? כן, אלרום קרא לו ככה. וואה. העץ גנב לך את המקום, מאמי, תשב לך, תנוח בספה. אם אתם זוכרים, שנה שעברה, העץ ישב ממש כאן, איפה שהפמפסים, ועכשיו אמרנו שכאן זה יהיה יותר יפה. נראה אש על הגולש. סיימנו לקשט את העץ, ככה הוא נראה, זה נראה מהמם. הוא גם יתלה את הלדים האלה מסביב לבית. וקבלו בחושך, וואו! יאללה, שנה לועזית חדשה תגיע אלינו כבר, 2022, כפרה עלייך. רק אם את יכולה לבוא בלי קורונה, סבבה? שכחי את הקורונה בבית. תשאירי אותה אצל 2021 ו-2020, שעליה לא נתחיל לדבר בכלל. מה, כל הבית יהיה לדים, אה? אני אראה לכם את זה מקרוב, סתם כי אני מתלהבת, אומייגאד. יש לנו גם כאן, וכאן למעלה, וואו, וואו. זה עושה גם אורות על הרצפה ועל התקרה. יואו, אני צבעונית. וניקיטה תלה גם לדים על הווילונות, נראה מהמם ברמות. יצא לי חרוז. טוב, אני אעשה לכם אוברוויו של כל הבית. וואו, מושלם. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אז... תרשמו לערוץ, תאפילו פעמון, תנו לייק לסרטון הזה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו... לדים. אוקיי, אז יאללה, בוא נתארגן, בוא נעשה כאן טרנזישן. 3, 4, ו... טאנה! זה מה שאנחנו לובשים, טה-טה-טה. אז אנחנו הגענו למושבה הגרמנית, רצינו לראות את הקישוטים שכאן, גם בנצרת מאוד יפה, וגם בחיפה. אם אתם מכירים עוד מקומות שמקשטים ממש יפה, תכתבו לנו, אולי נבקר שם. וואי, איזה פקק. אוי, איזה יפה! יו, הפרחים, זה מהמם. באנו לכאן בול ביום של החגיגות קריסמס, בגלל זה יש כאן מלא מלא אנשים. טוב, בוא נעשה תמונות. אנחנו נעלה את התמונות שצילמנו לסטורי שלי, אז מוזמנים לעקוב. יש כאן סנטה קלאוס מאחורינו. אומייגאד, זה מטורף. איזה כלב חמוד. מקרוב זה מה זה מגניב. והנה החנוכיה, איזה ענקית היא. וואי, תקשיב, הכל כאן מהמם ברמות. הגענו לחול, חברים. אני מרגישה כמו תיירת.
המהגנים הבאים בלילה. וואו! אני מלא. כמה מכוניות. מלא מלא צופרים. להגיע באוטו ביום כזה לא רצוי, אבל מסתבר שכן מצוי. אנחנו סיימנו להיות תיירים להיום, היה מאוד כיף, ועכשיו אנחנו יוצאים לדייט. הרבה זמן לא יצאנו לדייט. נכון. טוב, אז אנחנו עכשיו יושבים במסעדה. הזמנתי סושי כמובן. אני ממש אוהבת סלמון כמו שזה ניכר. אני אחכה עד שהאוכל של ניקיטה יגיע, כי ככה חינכו אותי. לאכול עד שהאוכל של כולם מגיע. הוא כועס עליי שאני לא מתחילה לאכול. אני אומרת לו, סורי, ככה זה תמיד. אני לא יכולה לאכול לבד. אני לא יודעת שמסתכלים עליי אוכלת. חוץ מזה שזה כזה מכבד את הבן אדם. הוא לא מבין, הוא אומר לי, תוכל. פעם שעברה האוכל שלי הגיע לפני, היא אמרה לי תאכל, ואז אכלתי. מה יוצא? שאני לא מכונה. לא, זה לא. זהו, מעכשיו זה הוולוג שלי, למה? כי אני לא מכונה. הנה, עכשיו כולנו נסתכל עלייך אוכלת. הוא רוצה לאכול איתי? לא סושי. חבל שהוא לא אוהב סושי. הייתי חולקת איתו, אבל לא נורא. אופה. הוא צילם אותי מתלהבת שהאוכל שלו הגיע, חברים. בדיוק שנייה אחרי, הנה, הוא הזמין פתאי. פתחתי את הפה שלי, ובסוף האוכל הגיע בשנייה. הייתי צריכה לבקש מיליון דולר, אולי זה היה נופל מהשמיים. בוא נטעם. בזה יש לימון מעל. כמו שאומרים, לימון מוסיף המון. הזמנו לשנינו בנים בקר. תיאבון. וואי, זה נדיר. זה כמו המבורגר. טוב, אז אני אסיים כאן את הוולוג. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי.